שלום לכל אספני הקלפים והמדבקות, כאן פי ישראל, והיום אנחנו סוגרים את התחרות פי ישראל נגד יועד עידן, סיבוב מספר 5. זה הסיבוב האחרון. קראתי את התגובות שלכם מהסיבוב הקודם וכמובן גם התייעצתי עם יועד, וההחלטה הייתה פה אחד שניצחתי את הסיבוב הקודם. משמע התוצאה 3-3. זה אומר שזה הסיבוב המכריע, וכאן אנחנו נקבע מי המנצח. אז בואו ונתחיל את הסיבוב החמישי, ואתם יכולים לראות את הקלפים המיוחדים שיצאו ליועד בפתיחת 5 המעטפות. בלי יותר מדי הקדמות, קלף האיברה קדברה של זלאטן, קלף הנדיר ביותר מאוסף הנורדי שיוצא 1/85, קלף, כמו שאמרתי, אחד הנדירים, נותן לי נוקאוט ממש בתחילת הסיבוב. אתם יכולים גם לראות תקריב של הקלף הזה. יש 3 קלפים כאלה, ולמטה בכל קלף יש כל מיני תמונות של זלאטן ממעמדים שונים שמעללים את הכוכב הזה, הכוכב של נבחרת שוודיה. כמו כן עוד דברים מצוינים שיצאו לו, קלף פנס פייבורט 1/11 של הקבוצה הנורדית קופנהגן, גם קלף טוב. דאבל טראבל, שימו לב, של גרמניה 1/36, קלף גול משין של אולימפיאקוס 1/8, אקספרט של סרחיו רמוס 1/28, ורייזינג סטאר של קולומביה 1/11. אז וואו וואו וואו, איזה סיבוב חזק של יועד. ללא ספק אפשר להגיד שזה אחד הסיבובים הכי חזקים שהיו לנו בתחרות הזו, ויצא לו גם האיברה קדברה שזה קלף נדיר מאוד מאוד מאוד. אז בואו נתחיל עם החפיסות שלי וננסה לסיים את התחרות הזו בכבוד. לא יודע איך אפשר להתעלות על פתיחה כזו, אולי גם לי יצא איזה איברה קדברה. בואו ונתחיל. בהצלחה. אוקיי. קלף רגיל, נויר, רקיטיץ', סרסי, יש לנו את סילסן, והתחלה מצוינת, קלף אינבנטיבנס, גם אחת הסדרות הקשות להשגה. אינבנטיבנס יוצא 1/37, אז בדיוק נגמרה לי הסוללה, כפי שאמרתי, חמאס 1/37, קלף שאני רוצה אותו במיוחד בשביל האוסף שלי, נהדר, אחת הסדרות הקשות הסדרה הזו. ואינטרנשיונל סטאר גם כן של חמאס במדי קולומביה, זו סדרת קלפים לא נדירה, אז היא לא נחשבת בתחרות. ופתיחה שנייה. אוקיי. לא יודע, פתחתי קצת הפוך. One to watch של סטוררו מיובה 1/8. אוקיי, לא רע. יש לנו את אולימפיאקוס, קלף טימייט אלן פטריק, טימייט נוסף של פלמנגו. יש לנו את רקיפ ממלמו, ואינטרנשיונל רייזינג סטאר של מקס מאייר. אינטרנשיונל רייזינג סטאר 1/11, יוצא 1/11, בסדר גמור. מעטפה שלישית. אני אסגור טיפה את כדי שהשמש לא תגיע לקלפים. והנה מונטויה, נויר, קלף רגיל, קסיו, קורינטיאס, דיילי בלינד, וקלף דינמו של נוצ'טאדר משלקה, קלף דינמו גם כן, קלף שאין לי אותו.
קלפי הדינמו יוצאים 1/23, נחמד מאוד. גם קלף שאני צריך בשביל עצמי, וריזניצייב ומזנית קלף טימייט. עוד 2 מעטפות. בינתיים אנחנו, טוב, קשה להתחרות בפתיחה של יועד, אבל לפחות יש קלפים בואו נעשה את זה ככה, הנה, נפתח את זה ככה. דרמיאן, אימבולה, יש לנו את קונדוגביה, אלבה, ושלישיית ברצלונה. נחמד, הטאקינג טריו של ברצלונה, שזה יוצא 1/37. כן, קלפים לא רעים בכלל. ואינטרנשיונל סטאר של אוספינה, זה לא נחשב. יפה, גם ברצלונה עוד קלף שאין לי אותו, בדיוק הלכתי לעשות עליו החלפה, אז אני אעצור את ההחלפה הזאת. ומעטפת קלפים אחרונה, איגור אקינפייב, פנס פייבוריט, כבר יש לי אותו, הוא יוצא פנס פייבוריט 1/11, נחמד. טוטו מקופנהגן, יש לנו את דוד לואיז, מרקיזיו והסמל של קופנהגן, זה טוב. פעם קודמת יצא לנו הסמל של רוזנבורג, הפעם סמל של קופנהגן, נהדר, גם אותו אין לי. סמלים יוצאים 1/8, לא רע, אבל בכל אופן קלף שאני צריך. ואחרון ג'יימס מילנר, אינטרנשיונל סטאר. אז נחמד מאוד, האמת פתיחת מעטפות לא רע בכלל. כמובן לא אכלתי להתעלות על הקלפים של יועד עידן, אבל יש פה כמה דברים שאני צריך בשביל עצמי, אז אני נורא מרוצה מהפתיחה הזו. הסמל של קופנהגן לא רע בכלל, האינבנטיבנס, גם הדינמו, הטאקינג טריו, למרות היחסים הגדולים הוא לא קלף כזה נדיר. וזהו בעצם, אז לפי דעתי הניצחון בסיבוב הזה הוא כמובן הולך ליועד עידן ללא צל של ספק. ואני מכריז בעצם על ניצחון בסדרה כולה בתוצאה של 4-3 לטובת יועד עידן, אז מגיע לו כל הכבוד. ובלי קשר אני אשמח לשמוע את התשובות שלכם, מי לקח את הסיבוב ומה דעתכם על הקלף של זלטן שהראינו בערוץ. ועוד משהו שרציתי להגיד, זו פעם ראשונה שאני עושה תחרות כזו בערוץ, והרבה פנו אליי שהם רוצים גם כן לעשות תחרות כזו מולי. אז דבר ראשון אני צריך להבהיר כמה דברים, בגלל שהיה בלבול כלשהו בהתחלה. את החבילות אני לא קונה מהכסף שלי ושולח לכם, אלו בעצם חבילות שאתם קונים בעצמכם ומתחרים איתי. למי שלא הבין את זה, אנשים חשבו שקניתי ליועד עידן את החבילות ושלחתי לו, אז זה לא, הוא קנה את זה בעצמו. ודבר שני, אני אעשה תחרויות כאלה בעתיד, לא מבטיח בעתיד הקרוב, אבל אני כמובן אעשה רק עם אנשים שאני מכיר, אנשים שכבר החלפתי איתם בעבר, אנשים אמינים מקבוצת אספני הקלפים והמדבקות. ואתם צריכים לדעת שיש הרבה הכנות בתחרות כזו. למי שלא יודע, פתיחת חבילות עושים רק בקצב פתיחה שלי, ולא פותחים ישר את כל החבילות ועושים בלגן. לכן אני צריך מישהו שאפשר לסמוך עליו ויהיה סבלני עם התחרות הזו. ועוד משהו שרציתי להגיד, רציתי להודות ליועד על ההשתתפות בתחרות שהייתה בעצם התחרות הראשונה. נהניתי נורא לעשות את זה איתך, והכל עבר בצורה טובה ביותר. כל הכבוד על הניצחון. וזהו, זה היה סיכום קטן של התחרות ודברים שרציתי להגיד לכם. מחכה לקרוא את התגובות שלכם כבר ולשמוע מה דעתכם על הקלף של זלטן, מה דעתכם בכלל על התחרות הזו. אתם מוזמנים לתת לייק לסרטון אם אהבתם, להירשם לערוץ, והכי חשוב, תחזרו לסוף. תקופת המתכת, עידן הברזל, מזכיר לי חיה בחזון דניאל. חיית המתכת, חיית הברזל, כל כך דומה שאני מתבהל.
בשנת אחת לבלשצר מלך בבל.